מה קורה חברים? בסרטון של היום אני אדבר איתכם על מסה, איך אפשר לעשות את המסה הכי איכותית שיש באמת. אני אביא לכם דגשים למניפולציות שאתם יכולים לעשות על הגוף, שיקחו אתכם למצב קיצון, אוקיי, באמת, דברים שלמדתי, אוקיי, זה גם מניפולציות שעושים בחלני תחרות, אז הכל אני אסביר לכם היום. אוקיי, דבר ראשון זה הפלוס קלורי. אם אתם לא יודעים כמה פלוס קלורי אתם צריכים להיות במסה, זה בין 150 ל-300. עכשיו, יהיו מלא אנשים שיגידו, לא, זה לא נכון. יש הרבה אנשים שמכירים את המשפט, you have to eat big to get big. אוקיי, עכשיו, זה לא נכון. אני גם אסביר לכם למה. אתם כן תעלו במשקל, סבבה? אבל רוב המשקל שתעלו, במידה ואתם טבעיים, אתם תעלו אותו בשומן, אוקיי? אפילו אם אתם מציינים דגש לחלבון, אוקיי, לא משנה. אם אתם תראו בפלוס קלורי של 800 ואתם תאכלו עדיין רק נקי, רוב הסיכויים שתעלו בשומן ולא